בשלב זה אנחנו ניפרד מרן וישי ונזמין את שלישיית אופאי, בואו אלינו. השלישיית אופאי תגיע פה עוד מעט לסיעי צ'פחות שטרם נראו במזרח התיכון, לפי דעתי. בואו שתי מילים, יגאל, אהרון, אבי, מה אתם עושים בימים אלה? ספרו לנו. אופאי חוגגים עשור, זה כבר קצת יותר מעשור, 11 שנה. אנחנו עושים הצגה חדשה שתיקרא הופאי עצור. בסימן זיהוי בדרכים. בדרכים, כמובן. חשוב. וכנראה עונה טלוויזיונית בערוץ אחד. שורדים הרבה שנים, שרים הרבה שירים, באמת להקה נהדרת. ולפתיחה, כפי שאנחנו צוחקים מהרבה אנשים, אנחנו גם מברכים אותם בקליפ, לקחנו את השיר שלכם, היי עצור, בסימן זהירות בדרכים. זהו קליפ הפספוסים הראשון שלנו היום, שלישיית הופאי, היי עצור. תפתח את העיניים, אל תהיה גיבור, תרד מהשוליים, את הספר ממהר. היי, עצור, אני קצת לפניך, זה כבר לא משחק, כשמור גם את חייך, תיסע מהר, כי החיים שלי שרו יותר. בגלל נהגך כזה אדיש שלא ספק, שקלת את המחיר וזה כואב ולא לומדים, תראו איך שכולם פה נוהגים, שכאילו שירדו מהפסים, אז בואו נצעק בקול גדול, היי עצור, תפתח את העיניים, אל תהיה תרד מהשוליים ותמיד תזכור, אני לבית הספר ממהר. היי, עצור, אני קצת לפניך, זה כבר לא משחק, כשמור גם לך, כי החיים שלי שווים יותר, רק זה לאט, חכה שהרמזור שוב יתחלה, רק זה את העיניים, אל תהיה גיבור, תראה השוליים ותמיד תזכור, אני לבית הספר ממהר. היי, עצור, אני צריך לך, זה כבר לא משחק, תשמור גם על חייך, אל תיסע מהר, כי החיים שלי שווים יותר. ספר ממהר, היי, עצור, אני קצת לפניך, זה כבר לא מסתכל, יש לך חייך, אל תיסע מהר, כי החיים שלי שווים יותר. שלישיית הופאי הוזמנה לפגישה בבית קפה שם. עם מי הפגישה, יגאל? התסריטאית שלנו, רחל רוזנמן. באתם לפגישה שגרתית, לעבוד על תסריט. על ההצגה החדשה של הופאי, בסימן זיהום בדרכים, יצאו. עכשיו, אתה ואהרון שותפים למזימה, ואז הבאנו את אלי ג'רבי, שהחלטנו שהוא האכזרי מכולם. הוא אמר, אני אעשה את זה, אני אקח פיקוד,
ואלי פיני, שגם כן הוכחת את עצמך, אחרי שחטפת נשיקות, הוכחת עבודה יפה. אני חייב הבוקר להשלים את היום הזה. אני באתי עם כאב ראש. אני באתי, יצאת בלי כאב ראש. אני באתי עם כאב ראש, איחרתי קצת לפגישה, הראש שלי באמת כאב לי בלי קשר. זאת אומרת, גם אם לא הייתי מקבל ממנו את המעלומות... לא, לא, לא מעלומות, הרגשתי פה... זה עדין מאוד. כיסור הופה בסימן זהו בדרכים. שני שירים פתיחה. מפה צריכה להתחיל עלילה שהיא בדרך כלל מצחיקה מההתחלה. מפה זה צריך להתחיל. כאילו זה הסיפור. היי, יגאל. היי, ג'רבי. מה העניינים לך, ג'רבי? כיפאק. מה איתך? לא איתך הרבה זמן. הכל בסדר? כן, איך הולך? כיפאק. אה? אהון! מה העניינים? בסדר? אהלן, אהלן, אחי. מה המצב? בסדר, גבור. זה, אני מעריץ אותו. אני מעריץ אותו. הוא עשה בשבילי הרבה. מה זה הדבר הזה? מה זה הסתירות האלה? סתום. בואו, נמצא לך מכה, מה קרה? אמרו לך. אמרו לך, מה זה? לא, תשמע, אני... ראית איזה קפטור? ג'רבי, עם התסרוקת, עם החליפה. תסרוקת, או שאתה טיילות שיש לו תסרוקת? לדעתי, לדעתי. הוא הולך למין השמאלה. בוא נעבור קפה, נו. איקה, לפני שהיא תבוא, זה לא יהיה כבד, שלא יהיה כבד, אני אגיד לך. אני לא תחפושות של קאמרי שאני אתחפש. בוא'נה, הנה, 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 מגיע, מגיע, מגיע. זה היה, זה. יגאל. נראה לי שיקור. תגיד לי, בעיקרון, אני יכול לקחת גם את החבר שלך שלא פעי? יחוד וביחד, ביחד. שלושתכם, אבל כעיקרון, אני מתנה את זה שאבי, אני שרוף על אבי. אהרון, ברשותך. לא, מה, אני לא כועס. אבי, אז... תן לי עוד סתירה. כך, לא, אתה כאילו אומר לי, תן לי עוד סתירה, אני עושה את זה מהאהבה אליך, מה קורה? אני מתה לך, אתה יודע? היית בסדר. למה אין לי בעיה שתיקח אותי? מתה לך, נו, מתה לך. כמה זמן אתם קוראים, אבי? אבי, אני אעשה לך הפקה. בחיים לא עבדתי איתה. אבי. אבי, אני אומר לך עוד פעם, בקטע הזה, אני מאז. לא, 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 לא. אני ברצינות, אני אומר לך, אני רוצה לעשות לך משהו, אני מדבר עוד עניין, בליגה אני רוצה לך. שתה קצת מים וספרס אותי, רגע, נדבר לי למה. אל תפגע. ביי. יש פה משהו לא הגיוני. אני מכיר אותו, אף פעם לא היה תסרוקת הזאת. מה אתה תסרוקת? מה? איפה היא נעלמה? בוא נלך לפה, אני אוכל שירותים. יאללה, בוא נעבור, מה זה ייתן לעבור? צריך לדבר איתך, כל מה צריך לדבר איתך. אתה רוצה לעשות לי הפקה. המדינה עוד מעט נגמרת, הוא הולך לעשות לי הפקה. יגאל. אחר כך, אמרתי לך אחר כך. אני... אתה ראית פה ג'רבי? אלי ג'רביה. מי זה, יגאל? מי זה? יכל לי פה... מי אתה? אני אלי. אתה גדול, אתה מבין? אני... עזוב, מה שראיתי ב-OPA, on the face, אבל
אתה גדול. 5-5. אתה יודע, זאת פעם ראשונה שאנחנו רואים את זה, אני כאילו במתח, כאילו זה קורה לי עכשיו, אני אידיוט רציני. לא יאומן. בשן, הבכיר בחבורה, סכם את העניין, נהנית עכשיו שוב, אה? אני עוד בשלב הבכי, רגע. ואנחנו נעניק לאבי דור וגם לאלי פסלון, אחרי הפרסומות, תחרות של יוצאי הבית, זה מגיע לכם, ותודה רבה.